לפני שנה וחצי גילו אצלי גידול שפיר במוח בגודל של כסנטימטר, כשהטיפול היחידי שאפשרי היה לבצע באותה תקופה זה טיפול להקטנה באמצעות לייזר. והסכנה הנוספת הייתה פגיעה בתאי טעם וריח. שמעתי על אורן וראיתי סיפורי ניסים והייתי מאוד מאוד סקפטית והחלטתי בכל זאת לנסות. הדבר העיקרי ששכנע אותי כשראיתי אישה מבוגרת שהתחילה ללכת בעקבות הטיפול של אורן. היום אחרי סדרה של 6 מפגשים לערך, הגידול קטן בכ-30%. אז אני מודה מאוד לאורן ואני מקווה שאנחנו נצליח להעלים לגמרי את הגידול. תודה רבה רבה לך.